יש לי טקסי וזה בחור העיקר שלא חסר לי כלום רק פניי זה עוד מדהים לא עליכם לאיק מדהים והגב במקצת כפוך בנס רגליי סוחות לי את הגופי בעלי רוצה להתגרש לא אסון פשוט לי אין אפש לי אחר אמצא לי יש ויש כנסות ודאי יתרחש אם בני גם יישרף באש לא ולא אף פעם לא אתרגש העיקר אסור להתייאש כנסות ודאי יתרחש ואם בעל יזעק אליי ברחוב החזירי את החוב אני עונה לו חכה לי עוד עכשיו עם מעיל קני בצבע בשטו סמלה ממשי מרשרש לא נורא אם לא שילמת בקש נסות ודאי יתרחש ודאי יתרחש, לסוד ודאי, ודאי יתרחש.